שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נמשיך עם התיאוריה ונלמד מה זו ההעתקה, הפיכה וההופכית שלה. בואו נתחיל. כהרגלנו, נזכר במה שכבר ראינו, V ו-U של מרחבים וקטוריים, T מביא ל-U, ליניארית, עם T של Alpha U ועוד בית ה-V זה Alpha T ועוד בית ה-TV. והנה ההעתקות שכבר הגדרנו. T ועוד או פחות S של V זה T -V ועוד או פחות SV. דלתא T של V זה דלתא כפול TV. עבור h מ-u ל-w הגדרנו h פועל על t של v להיות h של t של v, עבור אופרטור t הגדרנו את החזקה t בחזקת k להיות t פועל על t, k פעמים, וראינו שכל הפעולות האלה הן ליניאריות. עכשיו יש לנו את הכלים בשביל להגדיר העתקה הפיכה, אז בואו נראה, הנה ההגדרה. v ו-u שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f, ותהי t מ-v ל-u העתקה ליניארית. אזי, t נקראת הפיכה, אם קיימת ההעתקה s מ-u ל-v המקיימת, t פועל על s שווה הזהות על u, וגם s פועל על t שווה לזהות על v. מה זה אומר? שימו לב, t פועל על s הזהות על u פירושו, t פועל על s של u שווה ל-u לכל u ב-u, וגם באופן דומה, s פועל על t הזהות על v פירושו, s פועל על t של v יהיה שווה ל-v עבור כל v ב-v. בואו נראה שאם s קיימת, אז יש רק אחת כזו, ומאחר ויש רק אחת כזו, אפשר פשוט לקרוא לה t מינוס אחד. בדיוק כמו שאנחנו עושים עם מספרים, עם מטריצות וכן הלאה, נשתמש באותו סימון גם עבור העתקות לינאריות. s תיקרא t מינוס 1, אבל תחילה צריך להראות שבאמת יש רק אחת כזו. אז אנחנו מניחים שיש עוד אחת, ואז מראים שזו אותה אחת. אז נניח שלהעתקה t יש שתי הופכיות, מה זה אומר? יש לי s ו-H מ-u ל-v, שתי העתקות כאלה, כך ש-t פועל על s זה אותו דבר כמו t פועל על h, שזה הזהות על u, וגם s פועל על t זה אותו דבר כמו h פועל על t ואומר הזהות על v. מה אנחנו רוצים להראות? כמובן ש-s שווה ל-h. אז בואו נראה את זה. הנה s למה שווה s? s זה אותו דבר כמו s פועל על הזהות על u. u לא עושה שום דבר על הוקטור, לכן כשמפעילים s אחרי שהפעלנו את הזהות, מה מקבלים? בדיוק את מה ש-s עושה. עכשיו, אנחנו רוצים להגיע ל-h. לכן IU, איפה IU? הנה, הזהות על U זה או T פועל על S או T פועל על H. מאחר ואנחנו רוצים להגיע ל-H, בואו נציב T פועל על H. S פועל על במקום IU, הצבתי T פועל על H. עכשיו נשתמש באסוציאטיביות של העתקות לינאריות, נכון, לא ראינו את זה. אני משאירה לכם לבדוק לבד ש-S פועל על T פועל על H, באופן כללי, לאו דווקא במקרה הזה, זה יהיה אותו דבר כמו s פועל על t פועל על h. תפעילו על וקטור כלשהו שמתאים לפי המרחבים ותראו שבאמת יוצא אותו דבר. עכשיו אני יכולה להציב ש-S פועל על t, s פועל על t שווה ל-IV. נציב את זה ונקבל IV פועל על h. ומאחר ו-i זה הזהות ולא עושה שום דבר, i,v פועל על h נותן לנו בסוף את h. התחלנו ב-s, סיימנו ב-h, יש לנו רק העתקה אחת כזו, ולכן הסימון s שווה ל-t מינוס 1 הוא סימון נכון, כי יש גם ככה רק העתקה אחת כזו, אז אפשר לקרוא לה t מינוס 1. זהו, עכשיו בואו נראה משפט. v ו-u שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה f, תהי t מביא ל-u לינארית, אז אני מניחה שאתם יודעים מה אנחנו עומדים להגיד פה, נכון. אם t הפיכה, גם t מינוס 1 העתקה ליניארית. אם היא לא הייתה ליניארית, היה לנו קצת בעיה להשתמש בה פה. ולכן אנחנו נראה תחילה, שאם יש לי t ואני יודעת שהיא הפיכה, אז ההופכית שלה תהיה גם היא העתקה ליניארית. במילים אחרות, כמו שאמרנו, ההופכית של ההעתקה הליניארית היא גם העתקה הליניארית. בואו נוכיח את זה. דבר ראשון, לפני שנתחיל בהוכחה, בואו נשים לב למשהו חשוב. אמרנו ש-T מינוס 1 פועל על T זה IV. עכשיו כבר אין יותר S, יש לנו T מינוס 1. אז T מינוס 1 פועל על T זה IV. הזהות על V. מה המשמעות? בואו נכתוב את זה. לכל V ב-V, כל וקטור V במרחב V מתקיים. T מינוס 1T של V שווה IV. עכשיו, בואו נשתמש בהגדרה של ההרכבה ונקבל t-1 של t של v שווה ל-i, הזהות על v שפועל על וקטור v, נותן לי את v. כלומר, פה כתוב t-1 של t-v שווה v. עכשיו, בואו נסמן את הוקטור t של v ב-u. איפה נמצא t של v? ה-u הקטן הזה ב-u, כי לא לשכוח. ש-T הולכת מ-V ל-U, אז אני מפעילה T על וקטור V ב-V, מקבלת איזשהו וקטור U במרחב U. עכשיו, כתוב כאן T מינוס 1 של U שווה V. כלומר, שימו לב, לכל V ב-V קיבלנו שאם T של V זה U, אז T מינוס 1 של U שווה ל-V. במילים אחרות, אם u זו התמונה של v על ידי t, אז v זה התמונה של u על ידי t מינוס 1. או אם v הוא המקור של u על ידי t, אז u הוא המקור של v על ידי t מינוס 1. עכשיו נשתמש בזה בשביל ההוכחה שלנו. אז סליחו, אנחנו רוצים להוכיח ש-t מינוס 1 היא העתקה ליניארית. מה אנחנו צריכים בשביל זה? ניקח שני וקטורים v1 ו-v2 ב-v, ואנחנו יודעים שאם t של v1 זה u1 ו-T של v2 זה u2, אז t-1 של u1 יהיה v1 ו-t-1 של u2 יהיה v2. עכשיו נוכל להוכיח ש-t-1 יהיה התקה ליניארית. מה צריך בשביל זה? כדי להראות ש-t-1 היא ליניארית, מה אנחנו צריכים לעשות? לקחת שני וקטורים ב-u, כי לא לשכוח ש-t-1 היא מ-u ל-v. אז אני לוקחת שני וקטורים ב-u, אני לוקחת סקלר בשדה, ומה אני רוצה להוכיח? את שתי התכונות של ליניאריות. t-1 של u1 ועוד u2 שווה t-1 של u1 ועוד t-1 של u2. והתנאי השני אומר ש t 1 של alpha u1 יהיה שווה ל-alpha t-1 של u1. אז בואו נראה את שני הדברים האלה, וזה מוכיח ש-t היא ליניארית. אז נוכיח את הראשון. t-1 מינוס של u1 ועוד u2 שווה, דבר ראשון בואו נציב u1 ו-2, u הנה u1 זה t ו-1 והנה u2 זה t ו-2, נציב אותם פנימה, אז יש לי t-1 מינוס של t ו-1 ועוד t ו-2, עכשיו אני אשתמש בליניאריות של t, זה ש-T נתונה ליניארית, נתונה, מותר לי להשתמש בליניאריות של t. לא של t מינוס 1, כי את זה אני מוכיחה עכשיו, אבל t נתון ליניארית, אז אנחנו נשתמש בזה. זה אומר ש-T v1 ועוד t2 v שווה ל-T של v1 ועוד v2. עכשיו נשתמש בהגדרה של הרכבה. t מינוס 1 של t v1 ועוד v2 זה בעצם t מינוס 1t -t של v1 ועוד v2. אבל רגע, מה זה t מינוס 1t? אהה, t מינוס t 1t זה i. ולכן יש לי כאן i של v1 ועוד v2. מה זה i של v1 ועוד v2? i זה הזהות, לכן זה v1 ועוד v2. זהו, עכשיו במקום v1 נציב חזרה. במקום v2 נציב t-1 של u2, ומה קיבלנו? קיבלנו בסוף t-1 של u1 ועוד t-1 של u2. התחלנו ב-t-1 של הסכום, וקיבלנו סכום של ה-t-1. סיימנו להוכיח את הסעיף הראשון. עכשיו נעבור לסעיף השני. t-1 של alpha u1 שווה, בדיוק כמו קודם, נציב תחילה את u1, נקבל t-1 של alpha t1, v נשתמש בליניאריות של t, ואומר, במקום alpha t1, v נוכל לכתוב t של alpha v1, ועל זה פועל t-1. שוב נשתמש בהגדרה של t-1, פועל על t. t-1 מינוס פועל על t, זה t-1 מינוס מורכב על t של alpha v1. אנחנו יודעים שt-1t t זה i, לכן אנחנו מקבלים שזה שווה ל-i פועל על alpha v1, אבל i על alpha v1 זה הזהות, לכן זה alpha v1. ומה נעשה עכשיו? זהו, נציב את v1, נקבל alpha. t-1 מינוס של u1, וזה מסיים לנו כמובן את ההוכחה. אז הוכחנו גם את הראשון וגם את השני, ולכן t-1 מינוס היא ליניארית. אז עכשיו אנחנו כבר יודעים שאם t היא העתקה ליניארית, ויש לה הופכית, נסמן אותה ב-t-1, מינוס וזו העתקה ליניארית חדשה. עכשיו נראה דוגמה. הנה העתקה ליניארית t מ-r2 ל-r2 נתונה על ידי t של a,b שווה ל a מינוס b, שני a מינוס b. מה אנחנו רוצים לעשות? ידוע ש-T הפיך. רוצים למצוא את t מינוס 1. שוב, זה במקרה שלנו אופרטור. אופרטור נתון לי שהוא הפיך, ואני רוצה למצוא את t מינוס 1. אה, יש לך שאלה? כן, זה מטריד. מה עושים אם לא נתון לנו ש-T הפיך? איך אנחנו יודעים? טוב. על זה תצטרך לחכות לשיעור הבא. בשיעור הבא נראה תנאים שקולים להפיכות של ההעתקה, אבל כרגע אנחנו נדגים רק לפי ההגדרה. אז בואו נניח שאנחנו יודעים שזה הפיך, כי מישהו כבר בדק בשבילנו ואמר לנו את זה. אז בואו נתחיל. מה אנחנו רוצים לעשות? קודם כל נפעיל T על אברי בסיס של R2, ואז נקבל קבוצה פורסת לתמונה. למה אני רוצה קבוצה פורסת לתמונה? כדי שאם אני יודעת לאן V הולך, על ידי t אני אדע לאן אותו וקטור יעבור על ידי t-1. זוכרים? אם t של v זה u, t-1 של u זה v. אני יוצאת מ-v מגיעה ל-u, על ה-u הזה אני אפעיל t-1, אני יודעת בדיוק לאן אני אמורה לחזור. אז יהיה לי מה לעבוד. ולכן, אני אקח בסיס של r2, לא משנה איזה, אני אפעיל עליו t, אני אקבל קבוצה פורסת לתמונה. בואו נעשה את זה. נבחר למשל את הבסיס 1, 2, 1, 1, ועליו נפעיל את t. Mm, יש לך שאלה, למה לא בסיס סטנדרטי? שאלה טובה, שימו לב, תמיד כשאנחנו בוחרים בסיס, אנחנו בוחרים בסיס סטנדרטי. למה הפעם לקחתי בסיס מוזר כזה, 1, 2, 1, 1? שימו לב, אני לא רוצה למצוא את t, t נתונה לי. אני רוצה t-1, לכן אני רוצה לדעת איך t-1 עובד על הבסיס הסטנדרטי. או משהו שמאוד קרוב אליו. כדי שיהיה לי קל, יהיה לי את התמונות של t-1 על בסיס סטנדרטי, יהיה לי קל למצוא את הנוסחה הכללית. לכן שימו לב, אם אני רוצה לקבל בסיס סטנדרטי או משהו קרוב אליו, אני רוצה שכאן יהיה לי איזשהו מספר ופה יצא 0. אם אני רוצה מספר 0, זה איזושהי כפולה של וקטור בבסיס הסטנדרטי, נוח לעבוד איתו. אז אני רוצה ששני a מינוס b יהיה 0, כלומר ש-b יהיה שווה לשני a לכן בחרתי את 1, 2. כשאני אפעיל על זה את t, אני אקבל מספר עם 0. אה, זה כפולה של וקטור בבסיס סטנדרטי, אם זה קל לעבוד. אחרי זה אני רוצה לקבל משהו מהצורה 0 מספר, לכן אני צריכה ש-a מינוס b יהיה 0, כלומר a שווה ל-b. נו כן, אז בחרתי את 1, 1. לכן זה בסיס שעדיף לי לבחור להפעיל עליו t. יהיה לי תמונות של וקטורים שהם הבסיס הסטנדרטי או כפולות של וקטורי הבסיס הסטנדרטי ואז יהיה לי קל מזה לבנות את הנוסחה הכללית עבור t מינוס 1. זאת הסיבה שלא בחרנו הפעם בסיס סטנדרטי. אז הנה, t של 1, 2 שווה, תציבו, 1 פחות 2, 2 פחות 2, מקבלים מינוס 1, 0. נו טוב, זה לא הוקטור בבסיס הסטנדרטי, אבל ממש כמעט הוקטור. וכשנעשה t של 1,1 נקבל 1 פחות 1, 2 פחות 1 שזה 0,1. עכשיו אני כבר יודעת ש-T מינוס 1 של מינוס 1,0 יצא 1,2 ו-T מינוס 1 של 0,1 יצא 1,1. הנה יש לי את התמונות של t מינוס 1 על בסיס שנוח לעבוד איתו. הוא לא סטנדרטי, הוא כמעט סטנדרטי. עכשיו בואו נבנה את ההעתקה. יש לנו t פועלת על איברי בסיס, זוכרים מה עושים? לוקחים איבר כללי ב-r2, a,b, כותבים אותו כצירוף לינארי של איברי הבסיס שתמונותיו ידועות, מינוס 1,0 ו-0,1, ועל זה מפעילים את t. אז בואו נעשה את זה. t מינוס 1 של a,b יהיה שווה, אני עכשיו מציבה במקום a,b צירוף לינארי של a,b באמצעות הבסיס הנתון, זה אומר מינוס a פעמים מינוס 1,0 ועוד b פעמים 0,1. אם לא היו לי כאן תמונות נוחות של t, כלומר לא היה לי מינוס 1,0 ו-0,1 את התמונות של זה, הייתי צריכה לעבוד יותר קשה בשביל למצוא את המקדמים, שכאן יכולתי לעשות חשבון בראש, מינוס a ו-b. זהו, עכשיו נשתמש בליניאריות של t מינוס 1 שהרגע הוכחנו. נוציא את הסקלר מינוס A החוצה, נוציא את הסקלר B החוצה, נפתח את הסכומים, ובעצם כתוב לנו פה מינוס A פעמים T מינוס 1 של מינוס 1 1,0, ועוד B פעמים T מינוס 1 של 0 0,1. מה נשאר לעשות? נכון, להציב את התמונות שאנחנו מכירים. בואו נציב, נקבל מינוס A פעמים 1 2, ועוד B פעמים 1ooked 1, נחבר את הכל ביחד, ואנחנו מקבלים מינוס A ועוד B, מינוס שני A ועוד B. כלומר, T מינוס 1, של a,b שווה למינוס a פלוס b, פסיק מינוס שני a פלוס b. אם t של a,b הוא a מינוס b, שני a מינוס b, אז t מינוס 1 של a,b יהיה הנוסחה שקיבלנו כאן. זהו חברים. עכשיו בואו נבדוק שמה שקיבלנו אכן נכון. עשינו חשבון חשבון חשבון, מי אומר שזו התשובה הנכונה? אהה, נעשה בדיקה. מה הבדיקה? אנחנו רוצים להראות ש-T, T מינוס 1, זה אותו דבר כמו T מינוס 1, T, ובסוף מקבלים את הזהות על v מי זה V אצלנו? R2. אז בואו נעשה את זה. נרשום לנו פה מי זה T של AB ומי זה T מינוס 1. T של AB יצאה לנו הנוסחה הזו, T מינוס 1 של AB יצאה הנוסחה הזו, ועכשיו נעשה את החשבונות. T פועל על T מינוס 1, שזה... t, t-1, ישר תרגמנו, t פועל על t-1 של a,b, נציב את הנוסחה של t-1, זה t פועל על מינוס a פלוס b, מינוס 2 a פלוס b. עכשיו נפעיל t, מה אומר לי t? ברכיב הראשון שימי ראשון פחות שני, ראשון פחות שני. ברכיב השני שימי פעמיים הראשון, פעמיים הראשון, פחות השני. אז מה יוצא לנו? מינוס a ועוד b, ועוד פעמיים a מינוס b. וכמו שאמרנו, פעמיים הראשון מינוס b. פעמיים הראשון, מינוס שני a ועוד שני b, פחות השני, ועוד שני a מינוס b. עוד שני a מינוס b. תחברו את הכל ביחד, ושימו לב מה יוצא. יש לי כאן מינוס a ועוד שני a זה a, b עם b נפל. סך הכל ברכיב הראשון יצא a. מה ברכיב השני? מינוס שני a עם פלוס שני a נפל, שני b פחות b זה b. סך הכל יצא לנו A, B. עכשיו נבדוק שגם הכיוון השני עובד. מה זה אומר? t-1 מינוס פועל על t של A, B, שווה t-1 מינוס פועל על t. נציב את t, זה t-1 מינוס פועל על a-b, מינוס שני a-b. מינוס הנה לכם הנוסחה, מה צריך לעשות? מינוס הראשון ועוד השני, מינוס פעמיים הראשון ועוד השני. תציבו את הכל ביחד, תחברו, והנה גם פה יוצא לנו A, B. t מינוס 1t של a -b a,b שווה a,b, ולכן באמת יצא לנו הזהות. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם המשך התיאוריה. תודה רבה לכם.